לרוץ יחד, כתבה ריקי זקן. חברי נסע רחוק לטייל בארצות הסתיו, ועכשיו הוא שב, אין צורך בעוד מכתב, הוא שב. אז שמחתי וקפצתי, רקדתי מרוב שמחה, כשראיתי אותך. ואני יכולה להסתכל לך בעיניים ולומר לך שחיכיתי לך, כי היית חסר, כי אתה חבר. ואני יכולה להסתכל לך בעיניים ולומר לך, התגעגעתי אליך. כי הרגשתי מנקצוץ מוזר בלב, ככה זה כשאתה אוהב. ומהסתיו, מה הבאת? ספר. והזמן, האם עבר לך? מהר? עכשיו אתה יכול להסתכל לי בעיניים ולומר שלא שכחת, ולומר שגם אתה התגעגעת, כי חזרת. זוכר, שיחקנו כאן תופסת רגע לפני שנסעת. רצת מהר נגד הרוח, הרוח ליטפה לך פנים וצוואר, וכשתפסתי אותך היית מאושר. רצית להיות התופס, אמרתי אי אפשר, הקיץ נגמר, צריך לרוץ למקום אחר. השארת אותי בקיץ ונסעת אל הסתיו, ועכשיו אין צורך בעוד מכתב. שמחתי וקפצתי, רקדתי מרוב שמחה, כשראיתי אותך. ואנו יכולים להסתכל זה לזו בעיניים, לשלב ידיים ולרוץ יחד.